אהלן, מה העניינים? אני מעלה שיר שביקש חבר יקר רפי. זה בשבילך, אחד מתוך כמה שירים שאני מעלה עבורך, שאתה ביקשת. אז השיר הראשון זה השיר הללויה של ליאונרד כהן. אני עובר עליו רגע מהר, ואז אני אדגים מה עשיתי. אז זה הולך ככה. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for that. אני ממציא את המילים, כן? Goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift, the baffled king composing. עשיתי שם. קודם כל, סלחו לי על זה שהמילים, זה לא בכך המילים שיש בשיר עצמו. זה היה רק בשביל להעביר את הקונספט, כי כמו שניגנתי את זה עכשיו, הדבר הזה, פשוט עושים copy-paste, copy-paste, לאורך כל המשך השיר. יש עוד כמה בתים בשיר הזה, אני לא זוכר כמה, וכל הזמן זה המהלך הזה. האקורדים שאני מדגים פה, אני במקרה שמתי קאפו בסריג 2, כי בשביל הקול שלי זה פחות או יותר נוח לשיר את זה. בסולם הזה, אבל אני יכול גם לא לשים קאפו בכלל ולנגן את זה פה. זה אותם אקורדים, עניין של מנעד קולי. האקורדים שמשתתפים זה C, AM, C, AM, F, G, C, G, C, F, G, A, M, F, G, E, A, M. ואז טה-טה, F, טה-טה, A, M, טה-טה, F, טה-טה, C, G, C, G. וזה חוזר על עצמו. הפריטה ביד ימין שאני עושה היא אותו דבר. פא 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 פא. אז אני אתחיל ב-C, אז אני פורט על הבאס של מיתר 5, מיתר 5, ואז 3-2-1-2-3. עוד פעם. אז למשל פה זה פעם אחת. ואז ב-AM, אותו דבר בדיוק בפריטה, שוב פעם C, AM. ב-F תלוי איך אתם עושים אותו, אם אתם עושים F כזה, אז הבאס זה מלמעלה, אם אתם עושים F קטן, אז הבאס זה מרבי, ואז G, C. It goes like this, ואז ב-F. G, עושים את זה בפריטה אחת על כל אחד, רק בחלק הזה של השיר. Minor fall, חוזרים לפריטה הקודמת. And the major lift, the baffled king composing hallelujah. שימו לב שכשעברתי, אם אני עובר ל-G או ל-F או לכל אקורד, אני חשוב לדעת מה הבאס שלו. במקרה של AM, הבאס שלו זה המיתר החמישי, אז ממנו אני אתחיל את הסבב הזה שלה. אז עכשיו, אם הבנתם, תחזרו לתחילת השיר, תראו את ההדגמה שלי ותנסו לנגן יחד איתה ולראות את המבנה של השיר. ואז הוא פשוט חוזר על עצמו הרבה פעמים. אז בהצלחה, תזכרו להירשם לערוץ היוטיוב, תזכרו לכתוב הערות ובקשות לשירים פה בקומנס, ובהצלחה, נתראה בשיעור הבא. ביי ביי.